לדעתי זה משרת דו-קיום בצורה הטובה ביותר שלו. לא נותר לי כאזרח במדינה לברך על זה, להוקיר את זה, לכבד את זה, לדעתי זה מראה שהוא מקסים. במהלך 20 השנים האחרונות השתנה המאזן הדמוגרפי ביפו, וכיום מתגוררים בה יותר יהודים מערבים. למגמה זאת יש היבטים חיוביים ושליליים. אחד ההיבטים החיוביים הוא התפתחות החינוך הדו-לשוני. בספטמבר 2013, בעקבות יוזמה של קבוצת הורים מקומית, נפתח הגן הדו-לשוני הציבורי הראשון בעיר. מאז, הוקמו בסיועה של עמותת יד ביד ועיריית תל אביב, אשכול גנים של 5 כיתות, ובית ספר יסודי דו-לשוני כולנה יחד. במערכת כולה לומדים כיום כ-600 ילדות וילדים בגילאי 3 עד 12, כאשר הדרישה גדולה מההיצע. ביפו היה ביקוש אדיר. התחלנו מגן אחד, והיום יש פה 5 גנים, 170 ילדים בגנים, וזה ממשיך לבית ספר יסודי עד כיתה ו'. הבית ספר בכלל לא היה קיים בזמנו. אנחנו יזמנו כהורים את הפרויקט הזה, ויצרנו אותו בעצם מכלום. ההשפעה של החינוך הדו-לשוני על הילדים היא עצומה. ילדים שגדלים פה, ילדים יהודים שגדלים ביפו, בתל אביב, ולא פגשו ערבים, זה זר להם, זה מפחיד אותם, הם נרתעים, הם מרגישים חוסר אמון. הילדים שלנו זה פשוט מובן מאליו, זה הדבר הכי טבעי בעולם מבחינתם. ההשפעה של החינוך הדו-לשוני על הילדים שלי, ובכלל, ילדים ערבים ויהודים ביחד, היא בעצם איזושהי שותפות. במציאות שלנו היום הישראלית זה סוג של פנטזיה שמתממשת ביום יום. ואנחנו רואים את ההשפעה שיש היום על סדר היום שלנו פה ביפו. אם מדובר בדו-לשוניות, בשילוט בבתי העסקים, או בגנים הדו-לשוניים שצמחו מחוץ למסגרת הדו-לשונית שלנו, בתכנים שהמשלמה ליפו מוציאה לציבור, ועוד מקפידה שיהיו בערבית ובעברית ביחד. זה שינה את פני יפו באופן כללי, ואני חושבת שזה מאוד משפיע על האישיות של הילדים. זאת אומרת, הילדים שלי היום מרגישים חופשי ללכת עם חברים יהודים ולדבר איתם ולהיות חלק מהם. מה שקודם היה בגדר השכן שלי שאני לא מכיר. יש חשיבות מאוד גדולה להתחיל את זה מהגיל הנמוך, כי כפי שאמרתי, בגיל הזה מתעצבת האישיות, תפיסות העולם, דרך החוויות. זה הופך להיות בעצם חלק מה-DNA שלך. מרגע הכניסה של הדו-לשוני, תוך כמה שנים התחלחל פה איזשהו שיתוף פעולה רחב, שבעצם מדבר את שתי השפות באופן שוויוני כמעט, שבעצם נותן במה לשניהם. אני גם בעד שיוסיפו בכל רחבי ישראל, ולא רק בישראל, גם בעולם, בתי ספר דו-לשוניים. אנחנו נשמח שהעירייה תבוא לקראתנו ותיתן לנו את ההזדמנות הזו, את ההמשכיות של המיזם הזה עד לתיכון. תפיסת העולם שלי זה שחינוך הוא תיקון עולם. אני מאמינה בחיבורים בין אוכלוסיות, כמו שאני חושבת שדתיים וחילונים צריכים ללמוד ביחד, אני חושבת שיהודים וערבים צריכים ללמוד ביחד. אני חושבת שבכלל ההפרדה לזרמים במערכת החינוך היא עושה נזק לחברה הישראלית, ושהחינוך היה טוב יותר בלעדיה. החלוקה הזו לבתי ספר יהודים וערבים, זה משהו שפתאום גם לי אני חייבת להגיד, זה לא משהו שישר הבנתי שהוא פשע. לקח לי זמן להבין את עוצמת הפשע של הדבר הזה, ורק תוך כדי ולאורך שנים הבנתי עד כמה הדבר הזה מסליל אותנו לחיים בנפרד. אם הבתי ספר הם נפרדים, ואז גם החגים והחופשות הם בנפרדים, אז מתי אני ורובה ויוסף נלך לצימר ביחד? אני יכולה להגיד שפה ביפו, אם מסתכלים על המיקרוקוסמוס הזה, עשינו שינוי. בגלל שאני לומדת בקולה, בתיכון דו-לשוני, אז אני מאוד רגילה שהכל יהודים וערבים, וזו בעצם המציאות שלי. אני חושבת שזה גרם לי להרגיש שאני לומדת וחיה במקום שהוא דו-לשוני. בעצם דווקא יותר בטוחה, ויותר בטוחה בעצמי. אני חושב שהעובדה שלמדנו בכיתה משותפת השפיעה עליי מאוד לטובה, כי זה בתור בן אדם לימד אותי איך פשוט לקבל אנשים בלי לשאול מה על הדת שלהם, על העדה שלהם, פשוט לחיות איתם. אחותי למדה בבית ספר שרק ערבים היו בו,
ורוב נוצרי גם, ויש הבדל משמעותי ביני לבינה, בין אם זה... לי יש חברים רובם יהודים, ויש לי גם הרבה ערבים, זה כאילו יותר חצי חצי במאוזן. אצלה זה רוב ערבי. אני חושב שכאילו לכל התלמידים בארץ שחיים בערים משותפות מגיעה ההזדמנות הזאת כאילו לחוות את הדבר הזה של ללמוד עם בן אדם מאוכלוסייה שונה, ממצב שונה, ממקום שונה בחיים. אנחנו חיים ביחד, אנחנו צריכים ללמוד ביחד, אנחנו צריכים להיות הכל ביחד. אם לא, לא הגיע שלום. נקודה. לפי דעתי, הכל מתחיל מחינוך. המפגש עם מערכת החינוך הדו-לשונית ביפו מותיר מקום רב למחשבה. ביפו פגשנו דוגמה ומודל לאפשרות לצאת מהסללה הקבועה שאנו גדלים לתוכה. התגובות שקיבלנו לגבי המערכת והשפעותיה היו מאוד חיוביות. ועם זאת, צוין שרמת ההוראה של השפה הערבית לא מספיק גבוהה, וכתוצאה מכך התלמידים דוברי ערבית יוצאים נפסדים. ואם הכל כל כך מוצלח, נותרנו עם השאלה למה בישראל שנת 2021 רוב התלמידים לומדים עדיין במערכות נפרדות.